התחלתי לאומנה בשנת 92. התחלתי עם הראשון, אחר כך התחילו לבוא. היה מגיע לנו עד 5 ילדים. קיבלתי את השני אחרי חודשיים, ושלישי התחים היו ביחד. אז קיבלתי 5. עד שמצאו להם מקום. אצלי הלכו, 99% הלכו לאימוץ. פרק קטן שיצאו לאומנה. הייתי שולחת אותם עם אלבומים, כל ילד באלבום עם קורות חיים שלו. וכל מה שצריך, קמתי איתם, זה תינוקות בני יומם, בני חודש, בני חודשיים, כל פעם היה משהו. ואז טיפלתי בכולם. אם צריך רופא, היה רופא מנציבות, דוקטור מוריס, שהוא התנדב כל בשעות הלילה, אם זה 2, אם זה 3, אם זה 4, כל הזמן. מתי שקיבלתי תינוק, אני התקשרת אליו, הוא בא לבדוק את ה... איך אומרים לזה, את האלימות שיש להם בגוף, כל מה שסיפורים, שסיפרו לי עובדות סוציאליות, פקידות סעד, מה עבר הילד. הייתי מטפלת בהם, מה שצריך. אם ילד הגיע עם רגליים שבורות, הייתי לוקחת אותו לאורתופד. אם ילד הגיע עם אלימות בגוף, לקחתי אותו לאן שצריך. ילד ששרפו אותו, לקחתי אותו לבית חולים, ישבתי איתו, ישנתי איתו, ובעלי עזר לי המון המון בדברים האלה. כל הזמן, והמשך כל הזמן, עד שהילדים התחילו לי להתאושש, היו גיל 2, גיל 1.5, ואז היו יוצאים למשפחות. ואז הייתי מקבלת עוד 5, עוד 6. כל פעם הייתי ככה מעבר. תודה רבה לך, אנג'ל, שבאת אלינו היום ביום האומנה. אני רוצה לומר לכם שפעמים רבות אנחנו אומרים כשמו כן הוא, והיא כשמה כן היא. את מלאך. תודה. שהרי אנחנו אומרים במסורת היהודית ובתרבות היהודית, כל המציל נפש אחת, נפש אחת, נפש בעולם כולו, כאילו הציל עולם ומלואו. אם למשל מוסד היה צריך לקבל את הציון לשבח על הפעילות שלו בנושא האומנה, אני לא בטוח שיש הרבה מוסדות שהיו יכולים לומר, אנחנו הצלנו 217 ילדים, והנה את מלאך בעצמך לבד, לא מוסד, לא סיפורים, לא דיבורים, את הצלת על 217 ילדים. ולכן אני לא חושב שיש בעולם בן אדם שיותר מתאים לציין את יום האומנה הבינלאומי ממך. מלאך. תודה. מלאך.